בפסח הזה כולנו מסוגים, ובמוצאי חג ראשון הזמר יניב מדר מגיע לחפלה באולפן. הופה הופה, בילה בילה, חשמל ברחבה. תכינו רמקולים למסיבת החג, יום חמישי ב-10 בלילה עם יונתן דדון, רק כאן בערוץ 2000. אתם מאזינים לערוץ 2000. ערוץ 2000. אמונה ושמחה מסביב לשעון, תורה ויהדות זה המקום הנכון. תמיד בזמן, תמיד איכותי, ערוץ 2000 זה הכל האמיתי. חג שמח בערוץ 2000. כן, כן, חג שמח לכם, 35 דקות אחרי השעה 10, מוצאי חג ראשון, אנחנו בשידור חי בערוץ 2000, אתם לא טועים, 35 דקות אחרי השעה 10, וזה גם בדיוק הזמן שלנו להגיד שלום ושבוע טוב, קודם כל, יניב מדר. שבוע טוב מבורך. לא שומעים, לא שומעים, רגע, שומעים עכשיו, בוא נבדוק. שבוע טוב מבורך. בוא נה, יש לך כאן קול רדיופוני, לא רק זה אמר. מועדי זה עם שמחה לך ולכל המאזינים, לכל עם ישראל. בוא נה, כיף גדול, אתה איתנו כאן, ולא לא באת מ-10 דקות נסיעה, באת מהקריות, נכון? נכון, אמת. או-הו, אז איך זה הנסיעה? קודם כל, איך עבר החג? איך היה החג? תשמע, אני אגיד לך את האמת, בהתחלה, אתה יודע, החשש הוא גדול, אתה יודע, בלי המשפחה, בלי ההורים, זה פעם ראשונה שאני עושה ליל הסדר לבד, אתה יודע, במשהו מהגרעין המשפחתי, זאת אומרת, אשתי והילדים, ואני רוצה להגיד לך שזה אחד מהחגים בפסח הכי טובים שהיו לי. למה? באמת אני אומר לך, אתה יודע, זה כאילו, אתה יודע, באמת, אתה מרגיש את ה... אתה באמת המשפחה, לעשות חג, חג רשמי, חג פסח, שזה חג המשפחה, לעשות אותו ככה, אתה יודע, לבד, כמובן שההורים וה... היה קשה עם ההסגר, אתה יודע, ההסגר וכולם בבתים וכולי, היה קשה? תשמע, אתה יודע, פחות יוצאים, אתה יודע, בחגים, אתה יודע. אבל תפילות וכולי, אתה רוצה להתעבר, התפילות, חג, אני יכול להגיד לך, לגבי התפילה, זה הדבר שבאמת, באמת היה הכי, הכי רע לי שהרגשתי רע, זה העניין של התפילות, העניין של הספר תורה, כל העניין של הלל, אתה יודע, בפסח, ואתה יודע, אנחנו בדרך כלל חזנים בחגים, וזה באמת היה, זה היה חסר, גם ביום חול, וגם בחג, בעיקר, וזה, מקווה בעזרת השם, שבעזרת השם נעבור את זה כמה שיותר מהר. איך הלך מה נשתנה אצלך בבית? תן לי טעימה רגע, מאיך שזה היה נשמע. מה נשתנה, אגיד לך, אתה יודע, יש את הרגיל, את מה נשתנה הלילה, ויש את שהבן שלי לימדתי בתלמוד תורה שאתם עושים, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, למה שונה, אתה יודע, זה יותר... יפה, תגיד לי, אתה לא תימני, אתה תימני? לא. אז מאיפה הכל המיוחד הזה? כי בדרך כלל התימנים אלה שצולחים, שיסלח לי יניב בן משיח, אח שלו פה, שלא יכרס, אבל בדרך כלל התימנים הם אלה עם הכל, עם הגרונות המפציצים. תשמע, אני אגיד לך, כשהקדוש ברוך הוא נותן קול, זה ברכה מבורא עולם, זה שום דבר לא מאיתנו, זה הכל מבורא עולם, ובמטרה לשמח אלוקים ואדם. תראה, באתי לשאול אותך, אז איך אתה מנצל את זה עכשיו לתקופת הקורונה, ואני נזכר שאתה פה אצלי באולפן, אז בוא נתחיל עם איזה משהו שקט כזה, שיכניס אותנו לאווירת חג, אחרי זה גם יהיה פה חפלה, והמאזינים יוכלו לבקש שירים, ויוכלו גם בפייסבוק לכתוב לנו, ביוטיוב, בכל מקום בעצם. בואו נתחיל, עם מה אנחנו נתחיל בעצם? נתחיל עם ואי שעמדה, ההמנון. ואי שעמדה, בואו נראה אם שומעים יונתן. יונתן, שומעים את הקלידן, בואו נראה, תעשה ככה, בואו נראה. אז רגע. לפני שאתה מתחיל, תציג לנו את הצוות שנמצא איתנו כאן באולפן. כמובן, אז כמובן, הצוות הנגנים שלי איתנו היום זה על הקלידים. הגדול מכולם, משה בן משיח, שמגיע לנו מחיאות כפיים. תחשוב שזה 300 קורולה, לא יכלתי להביא קרל. על הכינור, קובי שבו הגדול, ועל הדרבוקה, מוטי רחמים. מאחורי המיקרופון כאן יניב מדר, אנחנו מתחילים חגיגה של ממש, אז אם אתם שם על דפי הפייסבוק או ביוטיוב, זה בדיוק הזמן שלכם חברים לשתף את התוכנית הזו. בואו נעשה פה אווירה טובה ושמחה, חג שמח, מועדים לשמחה.
שעם עליו אותנו ואיש שעם עליו אותנו ולנו שלא אחד שלא אחד מלבד עמד עלינו לחלותינו עמד עלינו לחלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מצילנו מידם והקדוש אבותינו ולנו שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו עמד עלינו לחלותינו ואיש שעמד לאבותינו ואיש שעמד לאבותינו ולנו שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו עמד עלינו לחלותינו הידי הקדוש ברוך הוא מצילנו מצילנו מידם קדוש ברוך והקדוש ברוך הוא מצילנו הקדוש ברוך הוא מצילנו מידע מודים לשמחה. איזה כיף זה שמחה. וואו, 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 כזו פתיחה של תוכנית, עוד לא ראיתי, עוד לא נתקלתי. יאללה, בואו נהפוך את האולפן, בואו נהפוך פה את האולפן, בואו נעשה בלגן. איזה שמח כאן אולפן לייב. כמו שאיתנו בפייסבוק וביוטיוב.
אבל הלילה הזה אנחנו עושים אפלה ושמחים, יאי יאי לי, יאי לי, יאי לי, יאי לי, יאי על אבות ייתן לנו מזון, וואל, שוטרי, יאי איזה שמח, איזה שמח, יאי איזה שמח, יאי
לשנו לשנו סתחמית בילו איזה יבדד את כולו
והעוד ועוד איזה ריקוד לכל צלילי העוד המנגינה אותי סוחפת נותנת לי שלווה ושקט ואיזה יובי של שמחה בזכות האמונה נעבור את זאת התקופה
באולפן, בערוץ 2000 שידור חי, בפייסבוק וביוטיוב, עם ישראל מועדים לשמחה. בוא נעלה קצת את הקצב, עבודה יקבל לו. כאן בערוץ 2000 כל הנגנים לכבוד עם ישראל, שנדע רק שמחות תמיד. Oh,
כולו עלם, כולו כולו. We'll be right back.
בזרדול מעלי בזרדול מעלי ורחמי חביבי חביבי אבי לחילו שידור, איזה שידור מיוחד באולפן שלנו, הזמר הגדול יניב מדר
ושר לעצמו לאחים. לא, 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 זו הדרך שדובר הלבים רק במצב אלוקים. דרכך מבורבת, שומע לא להקשיב ושר
השיר שלי מודה על האושר, ותמיד נדע להודות על האושר מבורא עולם. רוצה לומר לך אין לי תודה על כל שנתן
אמר עלינו לך לא איזה כיף, איזה כיף, איזה אנרגיות, איזה כיף. וואו, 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 איזה מיוחד, איזה מיוחד. אתם שמעתם את יניב מדר? שמעתם? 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 ראיתם? הוא עוד לא הולך לשום מקום, אנחנו פה. אנחנו עוד ממשיכים. אמרו שני מטרים, וכמו ששמעתם על הגנים, אז גם ככה נשמור פה שני מטרים. בוא'נה, יניב, מיוחד, אני רק אשים אוזניות ברשותך. אבל אתה מיוחד. מה זה מיוחד? מיוחד זה עוד מילה עדינה. אנחנו לא שומעים אותו, אם אפשר כן, קצת לשפר את איכות הסאונד שלו, מצוין, יניב, מיוחד. תודה רבה רבה, איזה כיף, זכות בורא עולם, תודה רבה. תשמע, אתה פעם ראשונה לפחות איתי פה בתוכנית, אני לא יודע, היית פה כבר בערוץ 2000? כן, היינו. אז אצלי אתה פעם ראשונה פה ואני נהנה כל כך, יושב שם מאחורי הקלעים, ופשוט נהנה, כיף גדול. אז אני מקווה שזה לא הפעם הראשונה והאחרונה, אלא יהיו עוד פעמים בעזרת השם. לכבוד לי להגיע לכאן כל פעם מחדש. לשמח את עם ישראל, זו המטרה. כמו שאמרתי, הקורולה עושה טוב, בסופו של דבר, הנה יניב מדר פה. אבל תראה, יניב, תשמע, עשינו הפסקה קצרה, יוצאים להפסקה קצרה, אנחנו מיד, אתה תשוב לכאן, ואני רואה אותך עם הכנר וכל הכנר של ברכה קדרי לשעבר, או תוך כדי, או לא יודע איך אפשר לומר את זה, ומוטי, נכון? נכון. מוטי בן משיח, האגדי, אח של יניב בן משיח, נכון? אמת, אמת. הרבה אומרים לי, תגידי, מה זה יניב אצלכם? מה אתה נותן לנו לנגן? אז לא, לא, זה מוטי, אח של יניב בן משיח. אבל תקשיב, על קו הטלפון מיד יהיה איתנו מנהל התוכן של ערוץ 2000 ראובן בן יוחנן. בזמן הזה אתה תצא להפוגה קצרה ותחזור עם הנגנים אחרי זה. מה מחכה לנו אחרי זה? אני רוצה משהו קצת יותר, אתה יודע, כמו אלייך בא... אין בעיה. אני מפחד לעשות את זה, הנה הוא שב, הוא ראה שפחדתי. בשמחה. אז זה הולך, אבל אתה יודע, בשביל שנוכל ליהנות, אנחנו רוצים גם את הצופים והמאזינים שלנו שם בבית, אתם רוצים להקדיש שיר? אפשר, נכון? ברור לכל המאזינים וכל מי שצופה בנו בשידור חי, כל מי שיש לו בקשה מיוחדת לכבוד עם ישראל, אנחנו נמצאים פה בשבילכם היום. כל מה שאתם מבקשים, כל מה שאתם רוצים, בשמחה ובאהבה. למרות ההסגר, למרות העוצר, למרות הכל, באת לכאן עם נגנים לשמח את עם ישראל. שום דבר, איך אני אומר בשיר החדש שהוצאתי, היום שומעים ברחובות את המוזיקה שלנו, ואף אחד לא יעצור את השמחה שבנו, אז לא קורונה, זה ממש ככה. עם ישראל תמיד חי וקיים, ושמח ובועט. תשמע, בועט, ראיתי כמה בעטת, אני רוצה ששם הצופים והמאזינים שלנו שם בבית יבוטו יחד איתנו, אז אם אתם על דפי הפייסבוק או ביוטיוב, יש להם אפשרות בלחיצת כפתור אחת, לשמח את כל החברים שלהם. אתה יודע מה זה לשמח עכשיו יהודי? איך? עם מוזיקה טובה, אווירה טובה. אז יניב מדר כאן, יחד עם הנגנים שלו, הוא מיד שב אלינו, יניב, תודה רבה. תודה אנחנו רבה עכשיו נעבור לשיחה עם מנהל התוכן של ערוץ 2000, ראובן, בן יוחנן הוא איתנו, נכון? ראובן איתנו? איתך, איתך, בטח. איזה שמחה. כיף, איזה כיף. תשמע, קודם כל, אני, חג שמח, מועדים לשמחה, מה שלומך? מועדים לשמחה, ברוך השם, מציין, תגיד להם להיות שם בשוק. וחשמלת, אתה שומע את מהבית, ואתה פשוט... אתה יודע, אתה חווה את זה מתוך האולפן, אז אולי זה, אתה בתוך השמחה, אבל גם בבית, אתה רואה את השמחה, אתה פשוט, אתה יודע, אתם שמח אנשים, נמצאים בהסגר, נמצאים תחת, עד 6 בבוקר, הסגר מוחלט, אני מסתכל על כביש ראשי, ריק, מת לגמרי. וואו, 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 וואו. כן, זה משהו שבאמת אשריכם, שאתם נמצאים, מסמכים את האנשים, בתוך הבתים שלהם, וזה שמחה אמיתית, שמחה של מצווה. תשמע, אתה אומר אתם, וזה חוכמה גדולה. כן, גם זה קורה. אתה אומר אתם, וזה חוכמה גדולה להגיד אתם, זה לא אני או יונתן לדייף שיושב כאן בחדר ההפקה, ובהחלט עושה עבודה מיוחדת, אבל צריך לומר תודה מיוחדת גם ליניב מדר הזמר שהגיע אלינו לכאן, גם לצוות הנגנים שלו, גם למנהל האישי שלו, ולכל הצוות כאן, שבהחלט הם לא נמצאים איתנו כאן בעקבות הקורולה, אבל נמצאים שם מהבית ומתפעלים את כל האירוע הזה, ואני קורא לזה בהחלט אירוע, אתה יודע, יש פה מהפכה גדולה של שמחה, אנחנו גם רואים את התגובות של האנשים, גם שם בבית, בלוויין, באתר, מגיבים לנו ואנחנו מקבלים את זה, זה סוחף, זה כיף, ואני אומר לך, אנחנו רק התחלנו, עוד מעט הם יחזרו לכאן, להפוך שוב את האולפן, לעוד שמחה גדולה. ואתה יודע, כבר אמרתי לימי שאחרי החגים, חייב פה שיפוצים דחוף. להגדיל אתה מתכוון, להגדיל את האולפן. כן, להגדיל, חייב שיפוצים, הכוונה אחרי שהם שברו פה את האולפנים, אתה מבין? אה, כן,
כן. יפה, יפה. האמת היא, היה בהחלט שמחה גדולה, הם עושים עבודה מצוינת. פשוט יפה ונאה בזמן הזה, בעידן הזה של הקורונה. כן. תגיד לי, רבי ראובן, אתה עשית את החג בביתך, שם בדרום, ואיך זה, איך זה באמת לעשות חג בהסגר, בבידוד, אפילו לא לצאת לתפילות? כן, האמת היא שזה שונה, בוודאי שזה תופס את הראש מה קורה, אבל אני אגיד לך, יודע מה, אני רוצה לדבר איתך על הדברים היפים שקרו בחג הזה. אני דיברתי עם ניסים, שהוא המפיק בבוקר. ניסים דורון האהוב. כן, ניסים דורון האהוב. הוא ישב עד 3 בבוקר, הוא אמר לי ליל הסדר, שהוא לא זוכר דבר כזה. תשמע, אתה יושב עם כל המשפחה, שלך, גרעינית, כן, ואתה, איך אומרים, באמת, והגעת לבינך, ויושב, ומספר, ואתה יודע, זה באמת משהו שאולי לא התרגלנו אליו, אבל בהחלט יש פה משהו שהרבה יותר חזק, והגעת לבינך האמיתי. תשמע, אני רוצה להגיד לך גם עוד דבר, משהו באמת מעניין. יצאתי החוצה, ככה, פחות או יותר, ליד הבית יש כביש ראשי מאוד, שמחבר ככה בין ערים וככה. אתה לא רואה כלום, אתה לא רואה רכבים בכלל. אתה לא רואה כלום, פשוט כמו כאילו יום כיפור. ראיתי, האמת, רכב אחד ועוד שני רכבים, שהוא אחד היה של משמר הגבול והשני היה אמבולנס. אתה רואה איזה שמירת חג הייתה בעקבות הדבר הזה, בעקבות הסגר הזה, איזה קדושה באוויר. כל המקומות הבעייתיים באמת נסגרים, גם הטובים, כן, לצערנו, בתי הכנסת וכו'. אבל כל המועדונים, ואתה יודע, המקומות בעייתיים, פשוט נסגרו. יודע מה, הגבולות מארץ הקודש נסגרו. תגיד לי, ורבי ראובן, מה עושה לך, לרבי ראובן בן יוחנן, מנהל תוכניות בערוץ 2000, איש שכל חייו הוא בעשייה של תורה וזיכוי הרבים, מה קורה לאדם כמוך שעושה את ליל הסדר בבית, ואת התפילות, ואת היעלה ויבוא, ואת סדר ההלל, אתה עושה בעצם לבדך בבית? תשמע, זה אולי באמת, יש פה כמה דברים. דבר ראשון, זה בהחלט נקודה למחשבה, ובשבילי אני מדבר, נקודה לחשבון נפש, אני כן חושב על הנושא הזה שקדושת בית הכנסת, למשל, אז כן, אני רוצה שבעזרת השם כשיפתח בית הכנסת, להתחזק בזה יותר, וזה הדבר הראשון. אבל כנגד, אתה יודע, אני גם מדבר על הצד החיובי, שיודע מה, באמת, תפילת ערבית, אם אתה זוכר, דיברנו על זה בערב חג, שזה אחת התפילות ערבית החשובות שהיו בפסח. נכון. ואתה יושב, אתה יודע, אתה רגוע, אתה באמת רק עם הקדוש ברוך הוא, והספר והתפילה, בלי, אתה יודע, בבית כנסת יש את כל האווירה הכללית, אבל מצד שני, כשאתה לבד, אז יש בזה את היתרונות של זה, כן, חד משמעית. ככה השם רוצה, ואני אגיד לך, יונתן, השם כרגע, ככה רוצה שנעבוד אותו, ומשם אנחנו נעבוד אותו. מה הסקת בחג הזה? מה אתה מסיק מהחג הזה, חג בבידוד? חג החירות? תראה, בחג החירות, אני תופס פה את הנושא הזה של חג החירות, באמת, בצורה הפשוטה של זה, כמו בהגדה, אתה יודע, להסתכל ולראות, ככה, אמרתי לך את זה ביום שישי, דיברתי עם מורי ורבי, קצת לפני החג, אמרתי עוד, שמה, מה הדבר שבאמת, איך אומרים, אני לוקח אותו לפסח, אבל במילה אחת, תן לי אותו במילה אחת, אני לוקח אותו לפסח, זה אני לוקח אותי לאורך כל ליל הסדר ולאורך כל אורך שבעת הימים. הוא אמר לי, אהבת השם. מה זה אהבת השם? זה כללי מאוד מה שהוא אמר לך. כן, אבל אם אתה מסתכל בהגדה, אתה רואה את שמה, יונתן, אתה רואה את כל מה שאיך הקדוש ברוך הוא גאל אותנו ועשה לנו ניסים שלא קרו מעולם, עכשיו יש לנו את הנגיף הזה, כן, שהוא בעצם מראה לנו מה זה עוצמה של הקדוש ברוך הוא. אז זה פשוט רק להבין את כוחו של בורא עולם, מה הוא עשה להם אז, ואיך הוא הגן בחירוף נפש כביכול על עם ישראל, והכה במצרים שכל כך עינו אותם והכל. וזה בדיוק השמחה, זה מה שהרב אמר, לקחת את ההלל ולקחת את ההגדה ואת כל הדברים בצורה פשוטה ביותר. יש פה סיפור מדהים של הצלה, של מלך אהוב שדואג לעם שלו, ולוקח אותו ומייצר אותו לעם, ממש, זה התהליך שלנו, יונתן, אם תשם לב, עכשיו עוברים עד שבועות, זה תהליך שאנחנו עוברים אותו גם השנה, עד חג שבועות,
אנחנו לוקחים את התהליך של ההתקדשות וההתקדשות, שבעצם שם עשי, במתן תורה, אנחנו נקבל את התורה הקדושה. וזה גם בימינו אנו, אותם הערות ואותם השפעות רוחניות גדולות, אנחנו מקבלים אותם גם עכשיו. הנה, עכשיו וחג פסח, השפעה גדולה של אמונה, של שמחה, של לצאת מהמצרים, כל השנים אנחנו רוצים לצאת מכל מיני מיצרים פנימיים שיש לנו. פה אנחנו בעצם מקבלים פה משהו, עולם חדש, שאפשר לצאת מהמיצרים. זה יכול להיות מיצרים רוחניים, שאדם אומר, תשמע, אני רוצה להתחזק, אני רוצה לשמור שבת, אבל קשה לי. לא נמצא שם. עכשיו יש לך הזדמנות טובה שלצאת, הקדוש ברוך הוא משפיע עלינו הרבה שפע של קדושה, של טהרה, שבעזרת השם, עם קצת רצון ותפילה לבורא עולם, אנחנו נקבל פה הרבה, יודע מה, זה כבר מושפע עלינו, רק נרצה לפתוח את הידיים ולקבל את זה. פשוט לקבל, אתה אומר, לבקש מבורא עולם, וזה פשוט מגיע, אתה אומר. כן, יש הרבה אהבה. ומה יעשו אלה שזה עדיין לא הגיע אליהם, ויש לא מעט כאלה שאנחנו מכירים, שומעים, כמו שאתה שומע ורואה, שמתקשרים, והרבה אומרים, תשמע, הוא עדיין לא התייחס אליי, אני עדיין בצרות שלי. אז פה, אתה יודע, העניין הזה של הצרות בכלל, הדברים שקשה, בכלל, אתה יודע, יודע מה אני אספר לך סיפור. בוא, שבאמת, אתה יודע, אנשים עוברים צרות, אנשים עוברים קשיים, אז מה, זה הקדוש ברוך הוא שונא אותי? מה, הקדוש ברוך הוא שכח ממני? אני אספר לך סיפור, אתה מכיר את הרב הזה? הרב אלפרין. כן, הרב דוד אלפרין. כן, הרב דוד אלפרין מירושלים, כן. אתה מכיר את האיש, כמה הוא צדיק. נכון. יפה. הבן אדם הזה גידל הומלסים בבית שלו, שהוא לא היה לו כסף, הוא היה גר בלונדון אז, ולא היה לו הרבה כסף, והוא גידל הומלסים בבית, כאילו, וכמה, כל מי שבא, כאילו, זה הבית שלך. בן אדם שכל כולו זה רק לחשוב על השם, ואיך לעשות טוב ליהודים, ושמח יהודים. יהודי חולה מאוד, וכל הזמן הוא מערך, באים אליו תלמידים, הוא אומר, מה אני אכין לך? ומכין לו חביתות ודברים, ואתה רואה כמה תבלינים הוא שם על דברים ככה שיהיה טעים. אומרים לו, הרב, מה, כאילו, מה דבר? שיהיה לו הכי טוב שבעולם, כאילו. למה לא? הוא לא רואה אחרת, הוא אפילו לא... בקיצור, יום אחד הוא מגיע לבית חולים, הוא חולה דיאליזה, וחולה בעוד כמה דברים. באמת בא לי סורים גדול. אז שאלנו אותו פעם אחת, הוא הגיע לבית חולים, והיה לו איזשהו בעיה בכליה שהוא השתיל, שהשתילו לו, אז שואלים אותו הרב, מה... אתה ככה עוד פעם בבית חולים, ומה, זה איפה? הקדוש ברוך הוא הרי אוהב אותך. אז הוא פתאום לבש הרשת רצינות. כשאני שואל אותו את השאלה הזאת, הוא לובש פתאום הרשת רצינות. הוא אומר, אני בכלל חייב מיתה. אני בכלל חייב למות. אתה הקדוש ברוך הוא מרחם עליי ומשאיר אותי בחיים. תודה רבה לך השם שאתה בוחר קצת אולי לצייר אותי כאן, ושאני לא אמות. אתה מבין, אז מה... אבל מי כמוך, רבי ראובן, שבשביל להיות רבי דוד אלפרין, צריך לעבוד כל כך הרבה, והוא גם בעצמו יגיד ויאמר, ואמר אפילו לפי דעתי, שלא פעם ולא פעמיים הוא מתמודד עם ניסיונות, זה דבר שהוא מאוד קשה. כן, נכון. הוא באמת, עליו אפשר לומר שאם באמת כל האיסורים האלה, והוא באמת בא לאיסורים, אני מאמין שזה הרבה בשביל הדור. הוא בן אדם מאוד מאוד גבוה. תראה, רבי ראובן, כמו שאתה יודע, רבי ראובן, גם יונתן לדייב יודע, ובטח גם אתה יודע, בכל דור מחדש יש תמיד מישהו שיודע להצמיח ישוע, להמציא לך, מה זה להמציא? אף אחד לא ממציא, אבל להביא את המשפטים, את הפסוקים מהתורה בשפה שלנו, בדרגה שלנו, כל אחד לפי דרגתו. נכון. ובחודשים האחרונים יש מי שידע ועדיין יודע לחשוף אחריו לא מעט לבבות, בין אם זה נשים, בין אם זה גברים, והוא ממלא אולמות, ושידורים איתו זה שידורים מאוד יעילים, מחזקים. אז אמרתי, אם יש כל כך חיזוק וכל כך מתחזקים, למה שלא נעשה התנחתה גם עם הרב צניר גואטה, שיצמיח לנו ישועה, דווקא בחג הזה, חג החירות, שלום, מועדים לשמחה לרב צניר גואטה. חג שמח לכולם, כל מי שנמצא באולפן, שהקדוש ברוך הוא ישמח אתכם, תזכו להיות בני חורין באמת, בעזרת השם, יהיה צהרה, אמן. אמן.
הרב, איך עברה לכם החג? חג בבית הסגר, חג פסח, חג ראשון? תמיד צריך להיות שמחים, לא משנה איפה אתה נמצא, ובפרט אם אתה בבית שלך, מה יש יותר טוב מזה להיות בבית, משפחה, לעשות החג כמו שצריך, כמו שחג צריך לראות, ברוך השם. יש איזה משהו קטן, רבי יונתן היקר, שאמרנו את זה, אמרנו את הדבר הזה בהגדה של פסח, והוא לא מובן בכלל. אמרנו בהגדה של פסח, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. אני לא יודע, משפט כזה להגיד, ועוד אנחנו אומרים דיינו, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם הזה של עם ישראל, זה דבר ראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בראשית, בשביל ישראל, ושתיים, בשביל התורה. אז בוא, אנחנו אומרים פה לבורם, טוב, הבאת אותנו עד הר סיני, לא הבאת לנו את התורה, חזק וברוך, אין עליך בעולם, דיינו, זה מספיק לבוא להר סיני. איך אמרנו דבר כזה? איך? יש על זה הרבה תירוצים, אחד התירוצים החזקים ביותר, זה שהר סיני, ולהבדיל, הוא כמו תגיד בית כנסת, בית מדרש, שיעור תורה. לפעמים אדם מגיע לזה שיעור תורה, או שומע איזה דרשה, אתה יודע, בא, שמע, התאמץ, הלך לבית, אתה יודע, לא כל כך לקח איתו איזה משהו, אתה יודע, ראש, אשתו שאת אותו, מה, נו, מה היה בשיעור? לא זוכר מה הוא דיבר. מה עשית שם שעה שלמה? לא יודע, הוא מנסה, משתדל, לא זוכר, נסה ללמוד, נוצא ללמוד, לא מצליח לזכור, לא מצליח להתחבר, כלום. אבל הוא בא. על זה אנחנו אומרים, אילו קרבנו לפני הר סיני, ואפילו שלא נתן לנו את התורה דיינו, אם זכית היהודי להגיע לשיעור תורה, זכית לבוא לשיעור, זכית לנסות, להתחזק, להתקשר עם בורא עולם, ואפילו שיצאת משם ולא הרגשת שלקחת משהו. לא זכית להיות איזה תלמיד חכם, אבל אתה משתדל, אתה מנסה, אתה רוצה, אתה כוסף. אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין, יראת השם ודעת אלוהים תמצא. כשאדם יש לו רצונות לבורא עולם, אז גם הוא הגיע עד הר סיני, עד השיעור תורה, והוא לא קיבל את התורה. זה דיינו בו. אומר בו עולם, זה דיינו. על זה תגיד דיינו. לפחות אתה רוצה. והיום בדור שלנו, ברוך השם, יש המון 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 צעירים וצעירות, וגם מבוגרים ובוגרות, אנשים בני 60 ו-70, לפעמים באים אליי לשיעורים, אומרים לי, שמעתי סיפור, סיפרת כך וכך, תשמע, אני אגיד לך את האמת, חשבתי שאין לי תקומה, אין לי זה. וצריך לדעת שכשאדם רוצה, זה ספירת העומר, דרך אגב, כותב החינוך הקדוש. שספירת העומר, מה ספירת העומר? סופרים כדי להגיע לתורה. הספירה מראה על כיסופים להגיע למשהו. אני רוצה להגיע לדבר הזה כבר. אני רוצה לקבל את הדבר הזה. כל ספירת העומר זה רק רצונות לבור עולם, כיסופים לקדוש ברוך הוא, רק ככה בעזרת השם יתברך, זוכים למשהו בעולם הזה. הרב, אמרת שיעורים והרצאות, אבל נכון לעכשיו, כמו שאנחנו, במצב שאנחנו נמצאים, אי אפשר ללכת לשיעורים והרצאות, מה אפשר לעשות במקום זה? יפה. ברוך השם, כמו שאתה יודע, אתם ברוך השם שמה ברדיו, אפשר לראות את השיעורים, אפשר לשמוע ברדיו, את השיעורי תורה, דרך היוטיוב, כמו שאתם כל הזמן פותחים, דרך הפייסבוקים, כל מי שיש לו. כל הרשתות החברתיות, היום ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן גם את זה, גם לרגעים הללו שבן אדם יוכל, הרבה צעירים גם דווקא שואלים את השאלה שאתה שואל עכשיו, וזה באמת תשובה לעם הצעיר. וגם לבוגרים שיושבים בבית, ואתה יודע, כל המול חדשות, זה לא בריא, לא טוב ולא לא מועיל בכלל. כמובן שצריך לשמוע מה צריך לעשות ואיך לנהוג, אבל צריך לדאוג לנשמה, לדאוג לנשמה. זה זמן שצריך לעשות חשבון נפש, לדאוג לנשמה, לשמוע שיעורי תורה, להתחזק באמונה, כי בלי אמונה אי אפשר להתמודד בעולם הזה עם שום דבר. הרב, משום מה כל מה שאתה אומר בסופו של דבר מקשר אותי לבואו של המשיח, לימים הטובים שעם ישראל מחכה ומצפה. אמרת שאפשר לעבור כבר לטכנולוגיה, ואומרים שכל מה שנברא בעולם, נברא בשביל בואו של המשיח. אפשר לומר, אפשר כבר להגיד איזו מילה על הזמן הזה, הרב? תראה, אני חס שלום לא מזלזל, אבל תודה, לא מפסיקים לצלצל, לשלוח הודעות, אנשים, תשמע הרב, יש לי איזה מסר להגיד לך, וזה חשוב, ואתה קשור לגאולה, ותשמע הרב, יש לי איזה פסוק שראיתי, ואני רוצה... כל יהודי כוסף, אני לא מאמין שיש יהודי בעולם שלא רוצה ישועות ולא רוצה גאולה פרטית, כללית. ברור שעוד הפעם, שגם מה שאנחנו עוברים, זה כל דבר שאנחנו עוברים וכל צרה שעוברת, חס ושלום, שאנחנו מרגישים וכאב וצער, זה קשור איכשהו למשיח, זה ברור וודאי. החפץ חיים אומר, כי אימץ אתך מארץ מצרים הרינו נפלאות. אם אנחנו רוצים משיח ובאמת רוצים גאולה, אז תדע, יש מלא מצוות, אבל אומר החפץ חיים, תדע לך שאם אתה רוצה גאולה, אתה צריך לעשות מה שעם ישראל עשו במצרים. איך עם ישראל נגלו במצרים? ויזעקו אל השם,
זה הכל גדול. מינה עבודה, ואתה על שוואתם אל האלוהים. הם צעקו לבור עולם, בור עולם, אנחנו רוצים שתיגל אותנו, מספיק, אין לנו כוחות יותר. אין כוחות, אין כוחות. אני אומר לך, אין כוחות. אין לנו כוח להתמודד מול יצרה, אנחנו אנשים חלשים. בור עולם, בוא תוציא אותנו מפה, כי אנחנו לא יכולים לבד. אם בן אדם מעומק הלב, אני מדבר על עצמי, לא על אף אחד, כן, אני רק אומר מה שהחפץ חיים אומר. אם אני, סניר גואטה, אתפלל מעומק הלב, באמת שאני רוצה גאולה, אבל לא אישן על, אתה יודע, ככה, התנמנם לי כזה, ואני באמת אבקש את זה, וכל אחד מאותנו יבקש, ודאי שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, כמו שגאל אותנו במצרים. זה התקופה. אז מזכה הרמים הרב סניר גואטה, עד כמה זמן, מהזמן שלו, הוא עסוק בתפילות על גאולה, גאולת עם ישראל, מה שאנחנו מצפים לה? זה מה שאני אומר, אני דיברתי על עצמי. בגלל שאני לא מספיק מבקש את הדבר, ברור שכל פעם שאנחנו, כל תפילה שאדם מתפלל חייב להכניס את העניין הזה, בעולם תראה את המצב, תראה את הצרות, רק יום רביעי, לא זוכר אפילו חם, ממש לפני כנסת החג, התקשרה מישהי, פשוט בוכה, לא עליכם, תולדת איזה צרות, נמצאת בבית חולים עם המחלה הארורה שגילו לה עוד פעם, לא רוצה לצייר אותך, אבל אני קיבלתי פשוט הודעות בטלפונים, שההנשמה שלי פשוט נקרא, אני כאילו הייתי מדמעות בעיניים ואמרתי, בעולם, כאילו מה זה, כאילו איזה צרות, מסכנים אנשים, בחורה, גם כמה אתה יכול להגיד לה, אל תתייאשי בעזרת השם, הם במצב כל כך של ייאוש, שוודאי שאין ייאוש בעולם, ודאי, ודאי, חס ושלום, ודאי, אבל איך תרים נשמה כזאת, אתה מבין, שאתה בעצמך עכשיו מהסיפור שהיא סיפרה לך, אתה נשבר לך הלב. וואו. נשבר לך הלב, אתה חושב ריבונו של עולם, מסכנה האישה הזאת. ואיך אתה מוצא מקום להרים אותה, הרב? אני משתדל באותם רגעים להזיז את הרגש ולהגיד את הדברים. אפשר, אתה מצליח, כי אני ראיתי אותך מה קורה לך שקיבלה פה איזה מישהי שהרב מכיר מהשיעורים שקיבלה על עצמה שלום, ראיתי אותך ישר עם דמעות בעיניים. אתה מצליח לנתק את הרגש ולעבור ישר ללב שלה? אני נשבר, אבל אני לא נותן לה להרגיש בטלפון, אני לא אתן לה להרגיש את זה. אני יכול להיות שאני אשים שנייה על השטק, אני נגב דמעות, אני לא יודע מה, אבל אני אגיד לה, גברת, אתה צריכה להיות חזקה. ועולם עושה הכל לטובתך, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יושיע אותך, תני לי את השם שלך, אני בעזרת השם גם מתפלל להזכיר את השם שלך. אני אומר לך, אני באמת אמיתי, כי אני אומר את הדברים מה שכתוב. אבל אנחנו לא יכולים להתכחש לזה, שאנחנו אנשים רגישים, אנחנו בני אדם. אתה יודע, אברהם אבינו, עין במר בוכה, לב שמח, הוא קטע בן שלו, בוכה. הגוף בוכה, הוא רוצה להכות, הוא שמח בלב, אבל הוא בוכה, מה לעשות? אנחנו לא אברהם אבינו, אנחנו בהרבה פחות ולא אפר שהוא דרך עליו, אבל אנחנו בני אדם, הרגש משחק פה תפקיד, אבל אנחנו צריכים לדעת שיש תורה. ובאמת, באמת, באמת, בורא עולם לא עושה שום רע לאף אחד בעולם, כמו שכותב בעל התניא הקדוש, שרע יורד מן השמיים. אין, זה אמונה שאדם צריך להכניס לתוך הראש, וגם מה שאנחנו עכשיו עושים את החגים בבית, צריכים לעשות את זה בריקודים ושמחה, וכשהילדים צועקים וצורכים, אני אומר לך, זה ניסיונות לא פשוטים, אנחנו עוברים כל אחד בבית, אבל זה צריך לדעת שהשם עשה לנו את הכל לטובתנו ולשמח בזה, אין מה לעשות. אז אם הכל לטובה, בוא נסיים עם ברכה טובה, הרב יברך אותנו גם לחג הזה, גם לתקופה הזו, אני מקווה שאנחנו מהר מאוד כבר נראה את הרב שוב פה באיזה שיעור, אז הרב יברך אותנו לזמן הקצר הזה. אז אני מברך, אני הקטן, ברכת אדיוט, איש עם אדוני מברך, מת אדוני משבר אדוני מפגשים, מברך את כל המאזינים וכל מי שנמצא באולפן וכל מי ששומע וכל עם ישראל בכלל, הקדוש ברוך הוא יגן על כולנו, יגזור עלינו גזירות טובות. אמן. יושיע את כולנו בכל הישועות. אמן. יזכה אותנו שלום בית אמיתי. אמן. הצלחה, נחת מהילדים, שנזכה לחיות בשלום בבית, ונזכה לגאולה שלמה, פרטית וכללית ברחמים. אמן. הרב סניר גואטה, לא יכולתי לבקש טוב יותר בשעה הזו, ביום הזה, בזמן הזה. תודה רבה רבה לך. נשמור אתכם, חג שמח, מועדים לשמחה. תודה, חג שמח, מועדים לשמחה. רבי ראובן עדיין איתנו, נכון? כן, אני עדיין איתך. אתה שמעת את הרב סניר גואטה, ועד כמה קיבלת פצצת אנרגיה עכשיו לחג הזה? וואו, וואו, אתה יודע, ואני שמח שהוא ממש נגע ואמר, תראה, רק פתח את הידיים שלך תרצה. פתח את הידיים שלך תרצה. אדם הולך לשיעור תורה, הוא רק רוצה, גם אם הוא בסוף לא שמע את השיעור ולא הלך. עצם הרצון הזה, זה כבר הקדוש ברוך הוא בא ויעזור לו, אתה יודע, פתחו לי פתח כחודו של מחץ, ואני אפתח לכם עולם מלא. כפתחו של, נכון, כפתחו של אולם, כמו של אולם, הגודל שלו הוא גדול, אז כך אתה בעצם, כן. ותראה, הקדוש ברוך הוא רחמן, הקדוש ברוך הוא טוב, הוא רוצה להיטיב לנו, רק נרצה את זה. וזה בדיוק, כשקישרת את זה לשאלה שלך מקודם על הגאולה, אז זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. בואו רק תבקשו, תבקשו, תגידו אתם רוצים את מלכות שמיים, בניין בית המקדש, ומלכות בית דוד. ויאללה, בעזרת השם, אני גואל, שנרצה את זה.
אתה יודע, לרצות את מלכות שמיים, זה אומר, לרצות באמת, לעשות את מה שהוא מבקש בצורה שלו, באמת, בצורה הפשוטה ביותר. וכל יהודי מחובר לזה. אתה רואה, אתה רק פותח קווים, יונתן, אתה כל לילה ונמצא באמת, תוכניות מאוד מאוד חזקות וגדולות, שאתה רואה שם קבלות של שמירת שבת, תפילין, אנשים שאולי אפילו מעולם לא שמרו שבת, והם בזכות התוכניות שלך ושל הרבנים שיושבים שם באולפן. בזכות הרבנים שיושבים כאן באולפן, המילים שלהם, המסרים שלהם, והחיזוקים שלהם, זה בזכות זה, רק בזכות זה. כן, כן, נאמרים שם דברים דברי אמת, ואתה רואה שעם ישראל, ברוך השם, רוצה את מלכות שמיים, והוא רוצה את, בעזרת השם בקרוב, את הגאולה שכולנו כבר היה קורבן פסח, אנחנו נעשה את זה, בעזרת השם בירושלים, ערב פסח, נקריב את הקורבן, נקרא, נלך פשוט נראה את כל המחזה הזה של הלוויים ששרים, שרים לבורא עולם. זה משהו שאנחנו קצת, אני אומר את זה גם על עצמי, אנחנו קצת אולי מנותקים קצת וזה רחוק, אבל נתחיל לרצות את זה קצת. להתחיל לרצות, לרצות, כן, זה קיים, ואנחנו עכשיו נמצאים בגלות, בסך הכללי. יש עולם אחר, אתה יודע, זה כמו עובר שנמצא בבטן של אמא שלו, הוא חושב ששם העולם, זהו. יוצא לעולם, פתאום הוא רואה מרחבים, מה קורה פה? זהו, זה בדיוק, ככה אנחנו נמצאים. רק נרצה את החיים הרוחניים, הטובים, ואז אנחנו נקבל שפע ששום עם הרי לא קיבל. הקדוש ברוך הוא יבטיח שאנחנו נעשה את מצוותיו, נרצה להיות איתו, הוא רק יפתח לנו וייתן לנו את כל הטוב שבעולם. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ורוצה רק בטובתנו, אנחנו רוצים להיות איתו, וזה בדיוק הסיבה שאנשים מאזינים לערוץ 2000, כי אם הם לא היו רוצים להיות אותו, הם לא היו שומעים ערוץ 2000, אז הם רוצים. נכון, שומעים את ערוץ 2000, ואתה יודע מה, יש הרבה מאזינים לערוץ 2000, שהם לא שומרים תורה ומצוות ככה על קלה כבחמורה, והם פשוט רוצים, ולאט לאט, אתה יודע מה, גם אם אתה מרגיש קצת רחוק, אני מדבר על עצמי ועל כל מאזין, מרגיש קצת רחוק, כן, אני לא נמצא שם, אבל לפחות נרצה, ופתאום יש מצווה אחת טובה שעשינו, יופי, עוד מצווה, מצוין, אפילו שבדרך היו הרבה פעמים שלא, ואולי אפילו נפילות ונפילות קשות, אבל הרעיון והעיקר זה לא להיבהל, זה להמשיך תמיד לנהל קצת החליפה ולקום. לדעת לקום זה הדבר הגדול. שאלו את הרב שניר גואטה, אם אתה זוכר, זה אחד התוכניות שהוא, התוכנית שהוא היה אחת מהן, אני חושב, נראה לי הראשונה. שאלו את הרב, אבל אני נופלת ואני קשה לי ואני לא מצליחה. אז הוא אמר לה שאין דבר כזה, העולם הוא רק עם נפילות. רק עם נפילות, אז אין דבר כזה שאתה תקום, ורק תקום ורק תצליח. אין דבר כזה. אתה רוצה משהו שהוא לא קיים, אז אחרי זה אתה נשבר, ואתה שואל למה אני נשבר. זה בסדר, זה בסדר, תמשיך הלאה, אתה בן אדם. תמשיך הלאה עוד הפעם, ועוד הפעם. ואז אתה תראה... אמרת להמשיך הלאה, רבי ראובן? כן. בואו נמשיך הלאה, תקשיב. יושב פה באולפן, הזמר האגדי, יניב מהדר. באתי להגיד יניב בן משיח, אבל גם בן משיח מוטי נמצא פה. הוא עושה מדהים, יניב הזה באמת, הוא וכל הצוות. יניב מהדר, התותח. תשמע, אני שומע אותו וכבר בא לי להביא איזה עשירייה של ילדים, 10 בריתות, זה פה, שם, מלא שמחות. מה, לא, אתה לא עושה טברנה? עושה טברנה. עכשיו תשמע, בהפקה יושב יונתן לדייב, אז אתה מבין שההפקה מסודרת. הפקה מסודרת יש פה. והצוות הנגנים המוכשר שיש פה. ואתה יודע, בקיצור, כיף גדול. ואני ביקשתי מקודם אלייך בא. מה זה אלייך? אלייך בא... ברצלונה. בוא, רבי ראובן, אני רוצה יחד איתך שתשמע את זה, ואז אחרי זה אתה תגיד לי מה אתה אומר עליהם, ואחרי זה אתה בוחר את השיר של ההמשך, שמשם הם ממשיכים. מה אתה אומר? כן, אני לא מכיר את השיר הזה. אתה מדבר על ברצלונה, ברצלונה? תשמע, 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 תתחיל לעשות ככה, ככה, כאן, כן, ככה. כן, ככה, כן, כן. תסתכל, תשמע, רבי ראובן, תשמע מה עשינו פה בשעתיים האחרונות, איזה קטסטרופה של שמחה. יאללה. יש פה גם כנר, גם דרבוקיסט, יש פה הכל, בקיצור, שמחה גדולה. מה שנשאר, אתם שם על דפי הפייסבוק והיוטיוב, זה בדיוק. הזמן שלכם לשתף, בואו נעורר את החברים שלנו עם שמחה בחג הזה, למרות הקורונה, בגלל הקורונה, בואו נתחיל, בואו נשמח, בואו נהנה. אלייך בא המנגן בחצרות אלייך באה
מנגן ומסמר על מנדולינה. La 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 le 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 Barcelona, Barcelona, le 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 מנדולינה. עברתי דרך יבשה וים, ברצלונה לחבתי מטעם שירתי, נקודה לי זאת שורתי, אנא זכרי את קולי כמזכרת אהבה. Barcelona, Barcelona, Clementa, el guitarra, mandolina. חברך כבש לברי, והנה הוא יושב וגם שומעים אותו והכל בסדר וכיף פה באולפן, ואתם עדיין לא הולכים כי רבי ראובן פה וזה נפל, זה אומר שאתה אולי תיקח את זה הביתה. סגולה גדולה לרפואה וישועה מציונו הקדוש של רבי יעקב אבו חצירא. תגיד לי בן משיח, איך זה להיות באולפן ישרוי ערוץ 2000? תן אותנו את המיקרופון שישמעו אותו, שואלים אם יניב פה, שישמעו שזה לא יניב. מועדים לשמחה. זה לא רדיו של שנה ולא שנתיים, זה רדיו 20 שנה ומעלה. נכון. אחד הערוצים שהתחיל את גל התשובה החזק. אחד הערוצים שדחף. אתה זוכר את הימים של פעם של ערוץ 2000? הימים של פעם, הימים של כל הזמרים שהתחילו גם. נכון. שמשם התחילו את הכל. נכון. השיר נחמוני היה מתנגן פה. נכון. אמנם לא עם יובל טייב. נכון. אבל עם משה מור שהיה מככה פה, וכמה היינו שומעים, ועוד להיטים אחר. ואתה יודע מה, מה אני שמח? שאני רואה עכשיו את האומנים חוזרים לפה. את כולם אבל, כולם לאט לאט מגיעים לכאן. ורק לא רק האומנים. אתה רואה גם את בעלי תשובה האמיתיים חוזרים אלינו. אתה רואה את אלה שמקבלים שבת, מקבלים ציצית.
ציצית, לקום בבוקר להניח תפילין. אתה יודע, קבלות שאתה משתגע, אתה מבין שאנחנו במהפכה גדולה, בכל המובנים, וזה כיף גדול, והנה אתם פה, ורבי ראובן מנהל התוכן, זה שדואג שיהיה את המהפכה הזו איתנו על הקו, שוב נגיד לו מועדים לשמחה, רבי ראובן, מה שלומך, שוב? מועדים לשמחה, שיר יפה, אתה יודע, עושה חשק להיות באולפן. כן, כיף גדול, ואתה בכל זאת לא פה. אנחנו מוסגרים, כן, אנחנו ממוסגרים כרגע. שמע, אני יודע שאם תדבר עם המנהל של יניב מדר, ועם יניב מדר הם ידגו לך לאישור. כן. כן, האמת היא שבכלל ערוץ 2000, מכיוון שהוא לא נמצא תחת רשות השנייה, אז... אבל בכל זאת, בכל זאת הצלחנו לאתר להם, בכל זאת הצלחנו לאתר להם אישור. זה הגיע ממך. כן, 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 בכל זאת הצלחנו לאתר להם אישור, וברוך השם הם פה, נראה לך שאנחנו פה בלי אישורים, תגיד לי. מתחתנו זה תחנת משטרת ראשון לציון. טוב, תקשיב, רבי ראובן, בטוח במהלך השיר אמרת, בוא נא, אם הוא יבצע את זה, אני אתעלף שם בבית, אז אם אנחנו הולכים לאלף אותך, כי באמת... אנחנו גם מיד הולכים לישון. עם מה אתה מתעלף? אני חושב, חשבתי, אני לא יודע, זה לא שיר. חשבתי, האמת היא הרבה, כששאלת אותי איזה שיר, ואתה יודע, מצד אחד פסח, מצד ככה, זה לא בדיוק שיר, אבל זה קטע בתפילה, של ראו בנים את גבורתו, שיבחו והודו לשמו. מרוקאית, אתה יודע לעשות? ברור. אז תן לו ראו בנים את גבורתו. שנייה, מתי אומרים את זה? בכל תפילת ערבית. בטח. באמונה כל זאת, כן, נכון? כן, כן. ושם זה מדבר על הגאולה שהיה שם, איך שם ישראל, פשוט, אתה יודע, הקיפו אותו מכל הצדדים, מצד אחד הרעיות, מצד שני המצרים. מצד שני יש לך שם הים, כל הצדדים, הם לא יודעים מה לעשות, זעקו לבורא עולם, קופצים למים, פתאום כל המים עומדים וזה, ואז עם ישראל מודה לבורא עולם וזה. קיים גם לנו עכשיו. אז אתה אומר שהגיע הזמן ההודעה שלנו לבורא עולם גם כאן באולפן. כן, כן, גם כאן באולפן וגם בשעה הזאת. אז אתה יודע מה, אני רוצה לאתגר. אתה מאתגר אותנו. רבי ראובן, אני רוצה לאתגר. אתה מאתגר אותנו כאן באולפן? אני רוצה לאתגר עכשיו שם את אלה שבבית. אלה שמאזינים דרך הפייסבוק, דרך היוטיוב, באתר, באפליקציה. אני רוצה לאתגר אותם. אתם עכשיו צריכים לקחת את השידור הזה, לשלוח לכמה חברים, שמח אותם, לא בשביל שהם ישמחו, אלא שישמחו שיש להם את הזמן להודות לבורא עולם יחד עם הזמר יניב מדר. הנה אנחנו כאן באולפן, מוטי בן משיח על הקלידים, ויניב מדר מאחורי המיקרופון, כמו תמיד עושה את זה טוב. אז יונתן, אני אשמע אותך כבר מרחוק. אז יאללה, אוהבים רבי ראובן בן יוחנן, שיהיה לך חג שמח. חג שמח וכשר.
ליבי.
את קולי כל מדהים נאהבים נגני סגני וכפרתי שחוצץ סלעי ונאהבים את דעדיי ירחו בבכל העם תורת אמת איתי חנוכאי ביין סוד אלוקי בחיים שקורה כאן עם הזמר יניב מהדר, איזה מסיבת חג!
כמו שאתם יודעים, השבת הייתה הילולתו של רבי מאיר אבו חצירה. אז אנחנו רוצים לעשות שיר מיוחד לכבודו של רבי מאיר אבו חצירה. יחד רמי ערות חוסף אלו ראשון זדר בקודש נדר שבישראל יעזב אלי אדר. יחד רמי ערות חוסף אלו ראשון חנר בקודש נדר שבישראל יעזב אלי היה, מה זה היה, וואו, וואו.
בונה, יניב, אתה... אני לא יודע אם אומרים את המילה הזו ברדיו, אבל אתה פסיכופת לא קטן. מה זה היה, תגיד לי? שם ישמור אותך, תודה רבה רבה, יונתן. אתה מיוחד, אתה תותח, הקצף שם של התרבוקה, כנר וכנידן. באמת, מגיע לכפיים לנגנים האלופים. בואו, בואו, כולם, כולם. למרות שאנחנו לא כזה הרבה, בואו כולם. ואני אוהב לומר, כשמגיע, מגיע. לגמרי. טוב, תשמע, אנחנו עוד רגע שבת, אז אני רוצה גם איזה טעימה או משהו של שבת, אבל לפני שבת נמצא פה כנר שמכיר את הניגון שמע האל יותר טוב מכולנו. אז אני רוצה שיביאו לו גם כיסא, שהוא יישב לידך בישיבה, אני רוצה, או בעמידה, מה שתחליט, אני לא זה שקובע, אתה יכול לעמוד, לשבת מה שאתה רוצה, שמע האל, ואני רוצה שתטיס אותנו לחלל, כי אני עוד מעט מגיע הבית והולך לישון, שאני ארגיש ממש שמע האל הכי גבוה שאפשר. אין בעיה, אנחנו נתחיל בלחזור לחיים, ואז משם ניכנס לשמע האל. אתה קובע, יאללה. אז באולפן שלנו אחד הוא יחיד ומיוחד, יניב מדר, עם צוות הנגנים שלו כאן באולפן, ואתם פשוט נהנים. אז אם אתם שם על דפי הפייסבוק או היוטיוב, זה בדיוק הזמן שלכם לשתף את התוכנית הזו. כל לייק, תגובה ושיתוף חושף את השידור הזה לעוד קהלים, אז בואו ביחד נרבה, נרבה שמחה לעוד ועוד יהודים. מוטי בן משיח, אתה יכול להתחיל שם על הקלידים. מה, את שלא משתפים, אתם לא מתחילים? הם שיתפו, שיתפו שם בפייסבוק, יוטיוב. הם ממשיכים לשתף, הנה, הם משתפים עכשיו, משתפים, עושים שם אווירה טובה. יניב מדר באולפן. אנחנו ממש לקראת סיום. בין שערה לשקט. זה שיר שני שאני באמת, באמת שמח. להקדיש אותו לכל עם ישראל, כי זו תקופה מאוד מאוד אמיתית. זה כל כך חשוב, אני מדבר לתקופה של בין שערה לשקט, של אי ודאות. בואו לבזל שם, ייתן לנו בזל שם את הכוח לעבור את זה. נתת לי עיניים, נתת לי חיים, בין ארץ ושמיים למצוא את השביל, בין שערה לשקט ללכת שדמעה חונקת למצוא את החול. ענה אלי שמה קולי ותן לי כוח לב מתוך החושי אלו לראות צריכה ביום אחר. ענה אלי שמה קולי ותן לי כוח לב מתוך החושי אלו כמו לוליין על חלק לדעת לך בעושר ובצדל לחלום ולחייך. למד אותי לסלוח, למד אותי לגבור כמו נוצא ברוח. עשה שלא ענה אלי שמה קולי ותן לי כוח לעבור תוך החושך אל האור ועל הטוב שבי לשמור. ענה אלי שמה קולי ותן לי כוח לעבור תוך החושך אל האור ועל הטוב שבי מה שקורה כאן באולפן שלנו, עברנו את ליל הסדר,
ממשיכים עם ליל הקורונה, אבל השמחה לא עוצרת אותנו. יניב אדר באולפן עם צוות הנגנים שלו, אתם פשוט נהנים ועוד איך נהנים. אז אם אתם שם על דפי הפייסבוק או היוטיוב, זה בדיוק הזמן שלכם לשתף את התוכנית הזו. וואו מה שקורה כאן. השיר הזה מוקדש לכל עם ישראל, שבעזרת שבאמת נחזור לחיים הרגילים ולשגרה, בעזרת השם בקרוב, אמן כן יהי רצון. היו לי ימים של גדרות ועוגמה, הדרך הרכה מהרני, שתיתי את כוס מרורי עדורה, בלילה שנתי נדדה. רציתי שלווה מרפא ובזון, רציתי לחיות, רציתי לחזור. ידי לחוץ בדמיון מעשה, נשארי את כוחות העיק על מקרד. לחזור לחיים ולראות אותם, בורא עולם על עם ישראל תמיד ישמור. לחזור לחיים ולאור שערד, לשוב ולחיות בניגוש. ישמע האל את התפילות המקטנות שישא עודתך היום, כל מתבלל עמך הבן שלך. הייתי ונשארתי, ישמעתם את התפילות הפתנות ששמת בפרויות, לא מתמנן אמך אבי ונועך אלוהי, ולהלב בלב נקי ואמיתי תמיד אלך עד סוף ימי. הבן שלך הייתי ונשארתי. אז אני רוצה להקדיש את השיר הזה באמת לכל עם ישראל. השיר שלי לאן, שתדבר מאוד על התקופה הזאת, לאן ללכת כשהדרך מסתבכת במצב של אי ודאות כזה, אבל תמיד אנחנו יודעים את התשובה לבורא עולם שיאר לנו את הדרך. והלילה מתנגן שיר עצוב רעגון, ומתחת לשמש מדבר עם אלוקים, וביקשתי רק לדעת לקבל איזה סימן שהדרך לא נוגע, תכוון אותי לאן, לאן, לאן ללכת שהדרך מסתבכת, לאן, לאן תודות לאריק סנאקי על השיר המופלא הזה של חיר ואיבן על המילים מגיבוע. אם הלילה באשר שצועק יותר מכל, מילתי המתחזר עד אליך כל יכול, וביקשתי רק לנח בלילות העונים, מה נזרוץ מה לקח שאצע I'm in love.
הדרך מסתבר לאן לאן לפנות, אין לי דרך בא לאן סמן לי דרך לרעיון לאן ללכת. אמרנו רגע לפני שבת, אולי גם ניתן איזו אווירה טובה לשבת, אז אתם שם המאזינים העיקרים שלנו שם בבתים, באתר, באפליקציה, בלוויין. אז אמר יניב מדר, מאחל לכם חג שמח, שבת שלום. כאן מערוץ 2000. שידור חי ומיוחד בשבילכם, שיהיה לכם חג פסח כשר ושמח, מועדים לשמחה. שלום עליכם מלאכי השלום, מלאכי השלום, מלאכי העליון, ממני מלאכי המלאכים, בורא העולם הקדוש ברוך הוא. זה הזמן באמת להגיד תודה רבה לכל הצופים הבית, לכל המאזינים שהיו איתנו, תודה לערוץ 2000 ולשדר המיוחד ונתן דדו, תודה רבה לערוץ הזה שבאמת נותן בית וחיבוק חם לכל האומנים ולמוזיקה בכלל. תודה רבה לך בורא עולם, תודה רבה מישראל, תודה רבה לכל הנגנים, צוות הנגנים המיוחד שהיה איתנו כאן היום, על הקלידים משה בן משיח, על הכינור קובי שבו ועל הדרבוק מוטי רחמים. תודה רבה למנהל האישי שלי, אהוב ליבי משה מלכה. ותודה רבה לך בורא עולם, אבא של השמיים, מלך מלכי המלכים, תודה לך. כל אחד יודע עם הזמן שהלב צריך חולם על מים, מה עוד הבא בתוך אמרת לי עולם וסללת לי את כל הדרך ולא אשמר אחד מול כולם, עוד אליך אבי אתה כמה עושר יש בלב עם ישראל, אני אתכם כל כך אוהב, ותודה על הבית ותודה על הדבר על דמר שניפצתי כמו זיל מלחמת שעבר לא גרמו לי ליפה, לא עזבת גם לרגע שלא נפסיק ללכת ולחלום, לא צריך יותר מרגע נחת ולא אשבר גמים על סף התהום, נעמוד לבד גם מול הפחד, כאן מקום יש בלב כל כך אוהב, כמה כוח יש בלב כל כך הבית ותודה
מלחמות שעברת לא גרמו לי ליפול שלום עליך מלאכי השם אם חושבים שצחקתי, הראיתי להם, באמת שואלים, למה אני במשיח על הקליטים, אלא על הקלידים? אמיתי, נכון? שואלים את זה באמת, שואלים את זה באמת, אבל זה לא יניב, זה מוטי בן משיח. מוטי בן משיח, בכבודו ועצמו. לפני שהוא הולך להתפרק על מחבט את המיקסר בונדה, אני רוצה משהו אחרון, אפילו לא שיר, אתה יודע מה, לא שיר, משהו ככה... טוב, מה שאתה רוצה תעשה, אבל איזה משהו ככה, ממש של קבלת שבת כזה. של קבלת שבת? כן. מה זה מחוזת של רביבו? הוא יודע. כן, אז באולפן שלנו, יניב מהדר, אנחנו ממש לקראת סיום. אם אתם שם על דפי הפייסבוק, אנחנו נותנים לכם עוד צ'אנס, עוד אופציה, לשתף את התוכנית הזו. הנה. שבת שלום, כמעט שבת שלום לכם, מועדים לשמחה. יגדל אלוהים חד ואיש כבר נמצא ונתן נציב אחד ואין יחיד כאיחודו נעלם וגם אין סוף לעדותו אין לו דמות הגוף ואין אומות לא יניב מדר הגדול, תודה רבה לך.